כן, אנחנו פה במלון באוברלך, מאוד יפה. ממש מזג אוויר תענוג, שמש. כמובן, מי שלא בא, טוב שלא בא. אמא, כמו שאמרתי, אני באתי הפעם לנוח, לא לעשות סקי. אני פה במלון, נער, יש אנשים. Hallo. Oh, danke. Ja. Yes, please. Danke schön. Danke. Thank you. Leo, gib auch die Soup. Oh, Beef Soup. זהו, רבותיי, אנחנו באוברלך, חלק העליון. מאוד יפה, מאוד סטייליסטי פה, אנשים רגועים, נחמד. כמו שאתם רואים. טוב, השעה 10. זה התחנת סקי. מפה הם חוזרים, זהו, משם גם עולים. פה אני שם את הסקי שלי, זהו, מאוד נחמד. So I got my hot chocolate. חבר'ה, ממש כיף. למלון לילה בשוויץ. חדר יפה יפה, גדול. אבל מה שיפה, תראו איזה נוף. טטטם. טטטם. זה השקיעה, בדיוק בשקיעה יש לי מרפסת. כיסא נוח. שם גם המשך של האגם. ממש יפה. פה בטופ של פלמסנברג, on the top of פלמסנברג, with the lake downstairs, with an amazing scenery. הפסקת צהריים, אתר הסקי פלמסנברג בשווייץ, in Swiss. עד עכשיו הייתי באוסטריה, עכשיו אני פה בשוויץ ליום אחד של חצי יום סקי לפני החזרה. זה הנוף הנשקף, כמו שאתם רואים. זה אני, וממש כיף, פשוט כיף. למטה, כמו שראיתם בסרט הקודם, יש את האגם. כן, וגם יש חתיכות, לא חסר. סך הכל מאוד יפה פה. איזה בית מיוחד על האגם. אגם ולן. מרשים הדבר הזה שקוראים מהרים ככה תח לתוך המים. גן משחקים על המים. אחלה קפוצ'ינו. נוף מדהים, קפה יפה יפה, ממש
là là, כן. פוזיציון דיסקי, תעבור, כל הכבוד, ימינה, שמאלה. כן, הופ, הופ. בראבו, בראבו, כן. כן, חם, שוחים פה, פשוט תענוג, הוטל ארלברג, בלך, מלון יפה. Going there just to deposit something and we'll continue to Innsbruck. Well, now נכנסים לסן אנטון. זה המעלית לצד השמאלי של העיירה. Okay. שם זה המדרך האחורי. אנשים מסתלבטים כרגיל פה, כולם בסתלבט. אוקיי, אין כניסה. אוקיי. כן, אנחנו פה באינסבורג, שמש, כולם משתספים, אנשים פה הולכים עם סקי כמו שאנחנו הולכים עם גלשני גלים בתל אביב. מאוד נחמד. ממש חם, ממש נעים. מחכים לגלידה כולם, תור לגלידה. של המלון. Gestartet.
Schlüsselmann, die da oben rein in den Steilhang. Jawohl, auch exzellent, hier keine größeren Schwierigkeiten. In der tiefen Hocke jetzt in den letzten Toren. Maike, Startnummer 29 unterwegs. Maike da oben, eben Skifahrerin, Rennläuferin hier. In den letzten Toren zieht hier rein. איזה מוזיקה, איזה מקום. על הוספיס, משהו מרשים, איזה יופי הם בנו פה. זה מסעדה מרשימה נורא. יש להם מרתף ינות מדהים פה. זה ככה. פשוט יפה יפה. מרשים. אפשר להחליק למטה עד לשירותים. הרבה חתונות היו פה. רומנטיק. יש שם תחרות קארטינג, סקי שלג, לפני שלג. אתה פלמסנברג, אתה חמוד בדרך ליד ציריך. יש בו הכל, שלג אפילו איכותי.
La voiture logo. ניתן לראות את האגם מבין העצים כשאנו עולים למעלה. ממש מרשים. ירידה לשם לאמן למעלה, מעל האגם ולנסי, עושה טיול לראות, הכל מתחיל להיות ירוק, ממש יפה, אפשר לראות את ההתחלה של המפל, הוא מתחיל פה מפל ענק שיורד בגובה של איזה 500 מטר, אני יודע, ממש מדהים. שם היה אתר הסקי שעשיתי סקי היום, יפה יפה. הערים ממול מדהימים. ופה בדיוק אתמול אכלתי ארוחת ערב. על אגם ציריך בלילה. לא בציריך, בפרברי ציריך. איזה גובה זה מגיע, מרשים. יש למעלה גם חדר לאנשים שרוצים לשבת למעלה. לא, אחרי רגל. ירון העלים, ועלים, ונוסעים. שיט מדהים כמה שהם יעילים, טיפ טאפ, עובד קלות. במלון הולדן, ארוחת בוקר, יום אחרון, יש מה לאכול, כן, לא יחסירו. יום אחרון, לייק זוריק. Beautiful, amazing. כל ירוק ויפה. התחיל להיות כיף בשוויץ. מבחינת ירוק. That's it, folks. ושם יש עוד עולים, שלג.